הגיעה לסקסטה שם. זה הגיע לסקסטה, והם שינו את זה, אני עושה לי. זה לא משהו מרגיל בעניין הזה. אמרתי שבהתחלה למדת משחק, ואחרי זה נהיית שחקן, ורק, אז איפה היה המעבר לזה? אז גם שלי השכלה שלי הייתה תיאטרון, התחלתי ללמוד תיאטרון באוניברסיטת תל אביב, והייתי גם בכמה בתי ספר למשחק, ספר למשחק של צ'אמרי. זה כשהיית בן כמה? כשהייתי, כשהשתחררתי מהצבא. נכונה, הרגל. בורים ומחיה עם תפיחה.